ידידים שלום, אנחנו נפגשים שוב השבוע עם פרשת ויצא. מכל הבחינות, זהו פרק מזעזע לדעתי. יעקב התיישב בפרברי העיר שכם, שנשלט על ידי חמור, דינה ביתו הולכת לראות את העיר, מטיילת, שכם בנו של חמור רואה אותה, חוטף אותה ואונס אותה. ואז מתאהב בה ורוצה להתחתן איתה. הוא מתחנן בפני אביו, תן לי את הבחורה הזו כאישה. יעקב שומע על זה ושותק, אבל בניו זועמים. היא חייבת להינצל והאנשים להיענש. חמור ובנו באים לבקר את המשפחה העברייה ולבקש מהם להסכים לנישואים. בניו של יעקב טוענים כי הם לוקחים את הצו ברצינות. נתיישב ביניכם, הם אומרים, על ידי ברית זו, ובלבד שכל בניכם נימולים. חמור ושכם מדווחים על ההצעה לתושבי העיר שמסכימים. ביום השלישי, לאחר ברית המילה, כשהכאב היה בסיור והגברים לא היו מסוגלים לפעול, נכנסו שמעון ולוי אחרי דינה לעיר ותפרו את כל הגברים. זה היה עונש נורא. יעקב נזב בבניו, הנה מה שכתוב בבראשית ל"ד ל"ד ויאמר יעקב את שמעון ולוי ערכתם אותי להבישעני ביושר, ביושב הארץ, בקנעני ובפריזי, ואני מתי מספר ונאספו עליי והיכוני ונשמדתי אני או עוב, ביתי אבל שמעון ולוי לא נשארו חייבים והאמנו לו ויאמרו הכזונה יעשה את החותן. מי הטקסט עולה? כי שמעון ולוי צדקו בכך. באופן חריג התורה מוסיפה פעמיים הערה של המחבר על הרצינות המוסרית של המצב. בוא נשמע. עדיין פרק ל"ד פסוק ז' ובני יעקב באו מן השדה כשומעה, וית, ויתעצבו האנשים, ואיחר להם מאוד, כי נבלה עשה בישראל, לשכב את בת יעקב, וכן לא יעשה. עוד פסוק בל"ד כ"ז, בני יעקב באו על החללים, ויבוזו העיר אשר, הקשיבו, טימאו אחותם. עם זאת, יעקב מגנה את מעשיהם, ולמרות שהוא לא אומר דבר באותה תקופה, הגינוי עדיין בוער בראשו, בתוכו, שנים רבות וחמישה עשר פרקים לאחר מכן. על ערש זווי הוא מקלל את שני האחים על התנהגותם. בוא נשמע. שמעון ולוי אחים כלי חמאס מכירותיהם בס בסודם אל תבוא נפשי בקהלם אל תרחד כבודי כי באפם הרגו איש, וברצונם יקרו שור. ארור אפם כי אז, ועברתם כי קשתה, אכלכם ביעקב ואפיצם בישראל. נורא ואיום. אז מי צדק בטיעון הזה? הרמב״ם מעיד לטובת האחים במשנה תורה שלו, ומסביר כי כינון הצדק ושלטון החוק הוא אחד משבעה חוקי נוח. המחייבים את האנושות כולה, ואיך אנשים מוסמכים להקים בתי משפט. הם נדרשים להקים שופטים וקצינים בכל עיר ומושב, על מנת לפסוק בהתאם לשש מצוות האחרות שניתנו להם להזהיר אזרחים מחוקים כאלה, ולהעניש ולה, כל עבריין עונש מוות על ידי חרב, וזה על בסיס זה. יכול להיות אשם כל תושבי שכם במוות בידי שמעון ולוי בן יעקב, מכיוון ששכם הנסיר גנב ואנס את דינה אשר היו להם לראות ולהכיר את האירוע אך לא העמידו אותו לדין. כל הנאמר וקצת המילים שלי זה נמצא בהילכות מלכים אצל הרמב״ם במשנה תורה בפרק ט' וי'. לפי הרמב״ם ישנו עיקרון של אחריות קולקטיבית, זה העניין. תושבי שכם בידיעה שנסיר שלהם ביצע פשע ולא היו מוכנים להביאו לבית המשפט, אשמים באופן קולקטיבי בעוולה. הרמב״ן רבי משה בן נחמן, לא מסכים. חוקי נורח קיימים, כן. כדי להנהיג צדק, ואותו צדק הוא חובה מחייבת לקבוע חוקים, בתי משפט ושופטים, אך אין שום עיקרון של אחריות קולקטיבית וגם אין אחריות למוות, למוות, סליחה, בגלל אי ביצוע הפיקוד. לא יכול היה להיות שכן אם שמעון ולוי היו מוצדקים, כפי שטוען הרמב״ם, מדוע ביקורת יעקב, ביקורת עליהם, אז ומאוחר בה, הוא קילל אותם על מיתת המוות שלו. הוויכוח ביניהם, בין הרמב״ם והרמב״ן, אינו פתור, ממש כמו שהיה בין יעקב לבניו. אנו יודעים שישנו עיקרון של אחריות קולקטיבית בהלכה היהודית. זוכרים? כל ישראל. הם יותר מזה, כל היהודים ערבים זה לזה. אך האם זה, זה ספציפי ליהדות? האם זה בגלל אופיו המיוחד של ההלכה, אופייה המיוחד, המיוחד של ההלכה היהודית, היינו שאותה הלכה נובע מברית, נובעת מברית בין אלוקים לבני ישראל באר סיני, בה התחייבו כל העם באופן אינדיבידואלי וקולקטיבי לשמור על החוק ולהקפיד על קיומו. הרמב״ם, שלא כמו הרמב״ן, אומר כי האחריות הקולקטיבית היא תכונה של כל החברות. אנו אחראים לא רק להתנהלותנו שלנו, אלא לסובבים אותנו. ואולי זה לא נובע ממושג החברה, אלא פשוט מאופי החובה המוסרית. אם מישהו טועה, אז לא רק אסור לי לעשות זאת. אני חייב, אם אוכל, למנוע מאחרים לעשות את זה. ואם אני לא מצליח לעשות זאת, אני שותף באשמה. היינו קוראים לזה בימינו אשמת האורח, אם אפשר להגיד כך. וכך מנסח זאת התלמוד, זוכרים במסכת שבת. רב ורבי חנינא ורבי יוחנן ורבי חביבה לימדו את הדברים הבאים. מי שיכול לאסור על ביתו, שלא יעשו חטא, אך לא יעשה כן, נתפס על, זאת אומרת, על, על, על החטא של, של הבית שלו, אם הוא היה יכול לאסור את זאת, אז הוא נתפס על, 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 על החטא הזה ו, ועל על החטאים שנובעים מזה לכל אזרחיה, לכל תושבי הבית, ואם זה לא על הבית אלא על העיר, אותו, אותו עיקרון פועל. אם כל העולם נתפס בגלל חטב של העולם כולו, זאת אומרת, יש כאן במסכת שבת בדף נ"ב הוכחה, עדות לאחריות לה, לה, הקולקטיבית. עם זאת ברור שהנושא הוא מוחכב ושצריך ניואנסים? יש הבדל בין עבריין לעובר אורח. דבר אחד הוא לבצע פשע, דבר אחר הוא לחזות במישהו שמבצע פשע ולא מצליח למנוע זאת. אנו עשויים להאמין שעובר אורך השם, אך לא באותה מידה. התלמוד משתמש בביטוי נתפס, שמעתם? פירוש הדבר שהוא השם מוסרי. אפשר לקרוא לו לדין וחשבון. ייתכן שהוא ייענש על ידי בית דין השמימי בעולם הזה או הבא. זה לא אומר שניתן לזמן אותו לבית משפט ולגזור דינו על רשלנות פלילית. הנושא עלה ופורסם בקשר אחריותו של העם הגרמני מול השואה. הפילוסוף קרל יספרס, הפרין בין אשמת המוסרית של העבריינים לבין מה שכינה את אשמת המטאפיזית של העוברים ושבים. קיימת סולידריות בקרב גברים כבני אדם שהופך את כל אחד לאחראי במשותף לכל עוולה ולכל רעה בעולם, במיוחד אם נעשה, נעשה פשע בנוכחותו או בידיעתו. אם אני לא מצליח לעשות כל מה שאני יכול כדי למנוע אותם, גם אני אשם. אם הייתי נוחר ברצר של אחרים מבלי לסכן את חיי כדי למנוע את זה, אני מרגיש אשם. באופן שאי אפשר להעלות על הדעת בצורה חוקית, פוליטית או מוסרית. שאני חי אחרי שדבר כזה קרה מרביד עליי אשמה בלתי ניתנת למחיקה. אז יש אשמה אמיתית, אבל, אומר ג'ספרס, אי אפשר לצמצם אותה לקטגוריות משפטיות. שמעון ולוי אולי צדקו במחשבה שאנשי שכם היו אשמים בכך שלא עשו דבר כשנשיא חטף ותקף את דינה, אך אין זה אומר שהם היו רשאים לבצע, שמעון ולוי, צדק מקוצר על ידי ערק כל הזכרים. יעקב צדק באיזשהו פן, כשראה בכך תקיפה אכזרית, במקרה זה עמדת הרמב"ן נראית יותר משכנעת משל הרמב"ם. אחד מגדולי ישראל, גדולי המוסר הישראלי, ישעיהו לבוביץ', זיכרונו לברכה, כתב שאומנם הייתה הצדקה אתית למה שעשו שמעון ולוי, אך אנחנו נשמע מה הוא אומר, יש גם הנחה אתית שאינה כשלעצמה עניין של רציונל... רציונליזציה, ואשר קורא קללה על כל השיקולים המוצדקים והתקפים הללו. התאחדו לדבריו, פעולות שניתן להצדיקן אך בכל זאת מקוללות. לזה התכוון יעקב כאשר קילל את בניו. בואו נסיים ונגיד, אחריות קולקטיבית זה דבר אחד, ענישה קולקטיבית היא אה, אחרת. מאלוני ממרא ליד חברון, מאחל לכם כל טוב להתראות. נקווה שנוכל... גם כן להישמע בשבוע הבא, בעזרת השם. שלום שלום.